חזרנו לכם עם הסיפור של סגן ניצב אבי עמר, זכרו לברכה, קצין במשטרה שהוקפץ בבוקר 7 באוקטובר להילחם במחבלים בקיבוץ בארי. בדרכו לשם הוא נתפס בעדשת המצלמה, ושהוא מחבק חייל הלום קרב, תמונה שנגעה בהרבה מאוד אנשים. כשעה לאחר שהתמונה הזאת צולמה, אבי נהרג. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לאיתי, בנו של אבי. שלום איתי. שלום. איך אתה? אני משתדל להישאר חזק בתקופה הזאת, יש לנו עוד תחיות הקטנות שאנחנו צריכים לשמור עליהן, ומשתדלים להישאר חזקים. כן, כמובן שכולנו כאן משתתפים בצער שלכם, שלך, של כל המשפחה, מבקשים להשתתף בצערכם. ספר לי קצת על אבא, אתה יודע, אנחנו רואים את התמונה הזאת, ונראה לי שהיא מספרת הרבה על האדם שהוא היה. על התמונה הזאת אני יכול להגיד שזיהינו אותו, גם לא מהפנים, זיהינו אותו מהחיבוק. אבא שלי, הוא היה במשטרה מאז שאני זוכר אותו. הוא תמיד היה בן אדם שנותן מעצמו, הוא חינך אותנו לערכים כאלה, הוא חינך אותנו להסתכל על הסובבים אותנו בכל סיטואציה. וכשראינו את התמונה, ראינו את החיבוק הזה, ראינו, זה חיבוק שהוא נותן לנו והוא נותן לאחים שלו. זה לא... זה לא חיבוק רגיל, זה חיבוק הבאי. אתה אומר, גם לאנשים שלא בהכרח היו הילדים שלו, כמוך, הוא ידע לתת להם את החיבוק הזה, אנחנו רואים גם בתמונה, בתוך הקרבות, בתוך כל הבלגן, עוצר ומחבק ככה את החייל. כן, זה בדיוק הוא. הוא תמיד ידע להסתכל לצד, תמיד הייתה לו תחושה לזה. גם שמענו סיפור מקצינה... בצהל, גם שהייתה שם באותו זמן, ממש כמה דקות לפני שהתמונה הזאת צולמה, שהוא איכשהו שם לב שהייתה לחוצה, והוא הסתכל עליה ותפס את הקסדה, ואמר, אל תדאגי, אנחנו שומרים עלייך. ובאותו הרגע הצליח להרגיע אותה במשפט. מתי אתה מבין שקורה משהו בשבת בבוקר, שאבא שלך נמצא שם בשטח? בשבת בבוקר... התעוררנו בסביבות 6:15 עם האזעקות, ובהתחלה חשבתי שזה עוד סבב רגיל. ראיתי בקבוצה שלנו של החובשים במד"א, שביקשו מאנשים להגיע לתחנה, אז ישר יצאתי, וראיתי הודעה מאבא שלי בקבוצה, שהוא צילם את עצמו, שהוא גם יצא לתגבר. אז לא חשבתי על זה יותר מדי, חשבתי שזה הסלמה רגילה כמו שאנחנו רגילים, עד שבדרך לאשקלון מתדרכים אותנו שמדובר באירועי ירי מרובים, שמדובר ב... שבקשר מתריעים אותנו לא להתקרב לאזור שדרות, עד שהתחלנו לקבל פצועי ירי, ושם הבנתי שהסיטואציה היא לא הסלמה שאנחנו רגילים אליה. ובאותו זמן ידעתי שאבא שלי, כמו אבא שלי, הוא ייכנס ללב התופת. הוא מפקד, והוא מפקד לא מהסגנון של... שהוא יישב מאחורה וייתן הוראות, ומהסגנון של... שהוא ייכנס לתוך האש ויגיד בואו אחריי. וזה מה שהיה. כך היה. אנחנו יודעים, הרבה מהפרטים גילינו מאוחר יותר, אבל אנחנו יודעים שהוא נלחם, ואנחנו יודעים שהוא רב עם מפקד המחוז, שישלחו אותו לקיבוצים, כי הוא שמע שהתחיל טבח בקיבוצים. ובזמן הזה צריך לומר, איתי, אתה גם כן בשטח, גם כשאתה כבר מבין שאבא עמוק עמוק בתוך הלחימה, בתוך האש, אתה גם כן חובש, בכיר, במד"א, מטפל, מפנה, מצליח לעשות את הניתוק הזה? כלומר, למרות שאתה יודע ככה שכנראה יש סיבה טובה לדאוג לאבא, אתה מצליח לטפל בפצועים? כן, באותם הרגעים, כשאני מטופל, הדבר היחיד שיש לי בראש זה המטופל וטובתו, והספקנו לטפל בעשרות. פצועים באותו יום. אני יודע להגיד שברגעים בין לבין, זה היה רגעים היותר קשים. זה היה רגעים של... שהראש יכול לחשוב רגע על מה קורה ואיפה אבא שלי נמצא, וזה רגעים שדאגה משתלטת. כן. איתי, תודה רבה שהתפנית כדי לדבר איתנו, ואנחנו שולחים לך מכאן חיבוק חזק כאן מהאולפן. כמה שזה יכול לעזור בתקופה הקשה הזו שאתם עוברים. תודה רבה, איתי. תודה רבה.